נעשה מבחן לצוות השופטים ונראה איך הם מדרגים את הלוק שאת לובשת עכשיו. אתם מוכנים ללוק הראשון שלי? כן. בואו בבקשה תסתכלו טוב. מה זה הגרביים האלה? תסתכלו מה אני לובש. גרביים עם הפרצוף של הילד. מאיפה משיגים כאלה גרביים? הנרקסיסטיות במיטבה. אני גם רוצה כאלה גרביים. תגידו מה דעתכם על הלוק הזה? השופטת הראשונה לא מבזבזת זמן? שופטת קפדנית. קשוחה, בדיוק. כן, מה לא? מה הציון שלך? מה היא לא? איך נתת להם? אפשר להדיח שופטים מהתחרות הזאת? לא, בגלל שהיא לבשה אותו מה שהיא בחרה, שהיא לבשה מה שעכשיו היא לבשה. אה, כי זה לא לוק חדש. הבנתי. אפס. מה איתך? 8, ציון מכובד. אני אישית מאוד אוהב את הלוק הזה, אני חושב שהוא מחמיא לך, אני אוהב את הגזרה שלו, ובלי שום קשר, הכל יפה עלייך. די לבזבז זמן. תלכי להביא את הלוק השני. לעצום עיניים? כן. מוכנים? אני באה. רגע, צריכה להוריד את הגרביים. אפשר לפתוח. וואי, וואי, וואי. הטיעון שלי. איזה לוק. הטיעון שלי. יפה. רגע, רגע, שם. וואו, איזה לוק יפה, משהו. מדהים הלוק הזה.